דע לך שכל רואה ורואה יש לו ניגון מיוחד משלו. מה השתנה יום הכיפור הזה מכל הקודמים? הכאוס הגלובלי, קורונאי, כלכלי ומדיני הפך לכאוס אישי. תראו לי מי שלא מרגיש זאת. מרגישים ייאוש? עייפות? הייאוש גורם לכעס או לתחושת אובדן דרך. אבל מי מוכן לסלוח עכשיו? ובייאוש הזה עוד לבקש סליחה. אבל שימו לב, בתוך המערבולת צץ לו יום כיפורים כנקודה של אור. כן, אין טעם ליהורה, רוח וצלצולים כשכולנו באותה הקלחת. יש לנו פה משימה. אחרת לא היינו פה. כל אחד מאיתנו מקבל שלהבת של נר. זהו החסד שממתין בפתח. קיבלתי מסר בדיוק לפני שנה. הוא עדיין נכון, יותר מתמיד. עלינו לקחת כל קמצות של אור שקיבלנו ולא להשאיר אצלנו. תנו אותו לאחר. האור לא שייך לנו. כשהוא עובר דרכנו, הוא מאיר באור של פז את כל תווי הווייתנו. ואז אנחנו הופכים למשהו אחר, לצינור שמזרים שמחה, שפע, אהבה, אור. אבל שימו לב למשקעים. כשיש שנאה, כעס, קנאה, לעג, איבה, שמחה לעד, ספגנו אותה מהסביבה הקרובה, הרחוקה, מהתקשורת ומהרשתות שגועשות היום יותר מתמיד. רובנו לא יכולים לבצע התמרה של משקעים אחורים שאינם שלנו. זה מרופף את החיבורים. בואו ונביט פנימה אל הלב לקראת יום הכיפורים. נסלק ממנו כל משקע מיותר, רגשי אשם ותסכול, חלומות לא ממומשים, רעיונות איוולת, איבאים, דימוי עצמי פגום, כביכול שפע שהוחמץ. בואו עצמו עיניים, נשמו עמוק אליהם, אל הכתמים הקהים, אל האחרות, הזרימו אליהם אור. כשתזרימו אליהם אור ותביטו לתוככם, הם יתמוססו והתפוגגו. חזקו את עצמכם בהוויית האור שלכם. חזקו את קרום ההגנה שסביבכם. הוא אינו מגל קשיח עשוי פלדה, הוא קרום נקבובי. חזקו ואחו את המקומות בהם נפגע. דרך הנקבוביות של קרום נשמתכם, תנו רק לאור המודן ביותר. לחדו. אהבה תאורה ללא תנאי. היא קיימת באנשים רבים סביבכם. אמכם יאמר לכם מי נכון ומי לא. הוא תמיד יודע. נכון, רוע אנושי וקנאה, תמיד יופיעו. הם מהדהדים מקליפות חיצוניות ומאנשים סביבכם, אבל כל עוד אתם אוהבים, אתם אהובים ומוגנים. מעטפת האור שלכם זורחת כשמש, ונתיבכם נתיב בדולח. אור עליון יאיר את דרככם ביום כיפור זה, ומעתה ואילך, וכך יהיה, תמיד. גמר חתימה טובה, ליאורה.